אתם אוהבים את ג'סמינו? אתם מכירים ג'סמינו? לא קוראים את הפריט, ג'סמינו זה פיתה טעימה כזאת בתל אביב שמחזיקים. אתה שאלת מה זה? אוקיי. יש שם תפריט מאוד בנאלי, יש ארבע אפשרויות שאני מכיר, יש שם פרגיות, קבב, נקניקיות. לב של עגל. אני לא יודע איך זה הסלים. פשוט הסלים שם לצורה המפורשת של איך מחסלים את החיה. היה כזה גנרי, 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 עקרנו את הלב של תינוק מול אמא שלו. תחזירו לי את התינוק שלי! אז זו האפשרות האחרונה, אם אתה רוצה את הפיתה הזאת, אתה יכול גם את הפיתה הזאת. או קבב, או קבב, גם קבב, גם קבב, זה קצת חריף, או קבב. או לב של איך! למה? למה? Thank you.